בכיסא. כן. אתה בעצם תשאל, למה אתה כאלוהים תגיד, למה אני כמציאות, וכשאני אומר כמציאות, אני תמיד מתכוון למה שלפני הזמן והמקום, פה. כי קודם כתבתי, מישהו פספס את זה, שאני אומר, אתה כמציאות, הכוונה היא, מה שכתבתי למעלה, המציאות עצמה, הכוונה הישות שקיומה קודם לקיומם של המקום והזמן. אתה תשאל את עצמך, למה אני ככלום, כהוויה של המציאות, למה אני מהווה דווקא את העולם הזה? למה אני קיים? האם אני קיים? אולי אני יכול להיות לא קיים? ולמה אני קיים? ולמה יש לי רצון? אותו שאלות, למה יש לי רצון? ולמה דווקא רצון כזה? ולמה בכלל אני קיים? אולי יש אלוהים לפניי? אולי אין לפניי? שאלה, אם אתה כבר נכלל, אז איך אתה יכול לשאול שאלות? הנה עובדה שיש שאלות. סתם, כי נכללת ולא עד הסוף. נכללת באלוהים, אבל לא באלוהים האמיתי. הבנת שאתה הראשון, אבל אתה עדיין נפרד ממה שלא אתה. זאת אומרת, אני הראשון, אני בורא אותו. למה אני בורא אותו? מה מניע אותי? אם אתה הראשון שבורא אותו, אני יודע מה זה. עדיין יש שאלה, למה אני בורא אותו? אבל אתה נכללת. מה נכללת? זה הראשון של העולם כאילו רק, אבל לא הראשון בכללי, בכללי, בכללי? הבנתי. אתה מדבר על הצורה הראשונה. מה אמרת? אנחנו פה הגענו להבנה שכשבן אדם אומר אני, הוא מתכוון להוויה של המציאות. מקום זמן... אז עדיין יש נפרדות? נכון. מקום זמן, יש מחוץ להם עוד משהו, הוויה בסיסית אחת, זה אתה. עכשיו נגיד שכשאתה אומר אני, אתה מתכוון... אבל זה אתה, זה מה שההוויה היא צורה. אבל זה נכון, ההוויה, היא שונה המקום בזמן, נכון? מה אתה רוצה? אז בעצם עדיין לא טוב לך? יותר טוב לך מאשר אתה יודע, אבל עדיין לא טוב לך. כן. אז בוא נסביר. אתה עכשיו אומר, אני מתכוון למישהו, בסדר? עכשיו גילית שאתה זה זה שחולם את החלום. אבל זה שחולם את החלום. עכשיו כשאתה אומר, אני... אולי הוא ראשון. זה השאלה. זה כל מה שבאתי לומר, שגם אחרי שתגלה שאתה חולם את החלום, עדיין תשאל את עצמך, האם אני הראשון? אולי זה חלום בתוך חלום? וכמובן שיש על זה פרק נוסף בספר, על החלומות. אבל בעיקרון, זה מספיק מעניין, יש פרק. כן, אבל הבנת? כל מה שבאתי להגיד, שהשאלה למה אני רוצה את מה שאני רוצה. אוקיי, אני מעבר, אבל... כמה אמרת? למה אני רוצה את זה? באותה שאלה כמו שאני למטה, מה הבדל? זה מה שאמרתי, שאין הבדל. מה אמרתי? שאין הבדל. אלא מה? בוא נראה. בן אדם שואל, למה אני רוצה? למה אני קיים? למה דווקא את זה? את כל השאלות האלה אתה שואל גם אחר כך. גם כשתגיד אני תתכוון לזה שמהווה את המציאות, אתה נשאל ולמה אני רוצה ולמה אני מהווה אותו דבר, אלא מה ההבדל? שעכשיו אתה שואל את זה כבר בגוף ראשון, אתה לא שואל למה אלוהים עושה, אתה שואל למה אני עושה. אתה כאילו כמו נמצא על השמש ועכשיו אתה שואל למה אני זורח. לא כאילו אתה רחוק, למה השמש זורחת? עכשיו אתה השמש, למה אני זורח? זה כבר הסתכלות אחרת. אין לי דו שיח כזה עם מישהו כאלה. אבל כבר אין סבל שם. כמו להגיד. היה לך עם מישהו. כן. אני אומר שאתה המישהו צריך להיות, שאתה מדבר. לא, עם מישהו, אבל שאני אמרתי כאילו זה שניהם, היה הזדהות עם שניהם, כאילו. הבנת מה אני אמרתי? הבנתי. אני הבנתי מה אתה אומר, אני אבל אומר משהו נוסף. אבל אין שם, אני לא קיימת יותר במצב הזה, אז אין סבל יותר, לא? יש, למה לא? יש לך עדיין רצון, יש לך עדיין ישות, הכל. אבל אם אני אלוהים, אז עדיין... למה אלוהים לא קיים? אבל אני הכל, אז אני לא קיימת כנפרדת, אז עדיין יש סבל שאם אתה... את לא קיימת, כן, כן, עדיין, כי את נפרדת מהכל. נגיד שאת עכשיו הולכת ברחוב, את אומרת, כל זה אני, וכשאת אומרת אני, את מתכוונת לכל זה. נניח, אוקיי? אז... אבל עדיין יש נפרד. לא? לא, לא. לא, לא. ממי נפרד? ממי נפרד? מהכל. מה זאת אומרת נפרד מהכל? אם אתה מבדיל בין זה לזה, זה אומר שזה לא אותו אחד. אם באמת הכל זה אתה, אז איך יכול להיות שזה שולה מזה? אם הכל זה רק אחד, אם כל זה זה את, וכל זה זה את, זאת אומרת, כל היד הזאת זה אני, כל היד הזאת זאת אני, וזה רק אני, וזה לא שום דבר מבלעדי, אז זאת אומרת שזה וזה, זה אותו דבר, אז איך יכול להיות שזה שתיים? אם זה, יש בו רק את החומר שלך, רק אותך, וזה רק אותך,
ואין פה שום דבר מבלעדי משעד, ופה שום דבר מבלעדי משעד, אז איך יכול להיות שיש פה שתי ישויות שונות? יש משהו שמבדיל את הידיים האלה. אם יש משהו שמבדיל, אז זה אומר שיש פה עוד משהו שהוא לא יכול להיות שכל זה רק אני, כי יש משהו שמבדיל. כאילו שני הידיים זה גוף, שני הידיים זה גוף, ובכל זאת זה גוף, אבל ובכל זאת... זה לא רק גוף, זה לא רק גוף. זה לא רק גוף, זה גם ירימי, וגם סצפו. בכל מקרה... השאלה אם אפשר להגיע לדבר הזה בכלל. וואי וואי וואי. אפשר, תקראי את הסמינר. אני קוראת אותו. יפה, אבל עוד לא קראת, אל תסבור. עוד לא הבנת, גם קראת, תראי לי שהבנת. אני אשאל אותך שאלות, נעשה בחינה, כמו בחינה, נבחן. טוב, אז רגע, מה הבנתם? אז מה אמרנו? אמרנו בן אדם שואל... למה הוא התפצל? סליחה, אני רץ ואומר עכשיו עדיף, אבל למה, אם הוא היה ככה, מהצד כזה של החבות, למה ההתפצלות הזאת? את השאלה הזאת... זאת אומרת, אני צריך להבין את זה. כן, אני לא רוצה סיבה. למה ההיפרדות הזאת? יש לי שאלה. רגע, תעצור. מה תשאל עוד פעם? למה נוצרה ההיפרדות? מהאחדות, מאלוהים. שים לב. למה אלוהים ייצד עצמו? תראה, אתה עכשיו שאלת את השאלה הזאת כבן אדם, לא כאלוהים. שאלת למה אלוהים? למה נוצרה? יבוא יום שתשאל למה יצרתי? למה פיצלתי? נגיד, כן. זה נקודת מבט אחרת, לא? זה כמו, מה השכן שלי חושב? זה שונה ממה אני חושב. נכון? תסביר. תסביר. אם אלוהים זה השכן שלך, מה הוא רצה? למה הוא עשה? איך אני יכול לקראת מה הוא עשה? מה אני עשה? עכשיו זה תהיה אתה, עכשיו שואל, ולמה עשיתי? אתה נכנס לתודעה של אלוהים, עכשיו אתה שם עבודיך, מה קורה? הבנו? עכשיו, אז יש לזה אי פעם סוף ואתה מרגיש כבר טוב? כן. סליחה אגב, אבל המטרה היא עוד להרגיש טוב? בוא, ככה אני רוצה להרגיש טוב. כן. אתה לא רוצה להרגיש טוב? כן, אבל לא כמטרה מוחלטת. רק להרגיש טוב. זה טוב, זה מצב יותר טוב. מה שאתה אומר זה נכון, וגם מה שהוא אומר זה נכון. הוא שואל מה האינטרס שלו. האם יש לך לסוף? תשובה? כן. אתה אומר נכון, גם אם לא, אני רוצה להבין. מה עזב אותי? טוב, טוב, גם מה האינטרס שלך? תבדוק... לא, אולי גם אני לא עושה את הכל רק בשביל להרגיש טוב. אני עוד לא... לא סבור. טוב, עכשיו תתרכזו, אבל מה כתוב פה בפסקה? רגע, יש לי שאלה. לפני זה יש לי שאלה. אולי לא. כשחווים במדיטציה, נגיד, או בהילינג, כשחווים במדיטציה או בהילינג, מין מקום כזה שאין בו כאילו ספייס כזה, כל אחד. מדהים. זאת אומרת, מה שאתה מתאר, זה מה שחווים, מי שעשה, אוקיי? אז, מה השאלה? השאלה היא, זה, אבל כשאתה חווה, כאילו, בצורה הזאת, זאת החוויה של האחד שאין הבדל, כי אתה חווה מקום שאין הבדל של צורות. אז מה השאלה? אז עוד פעם, אז אמרתי לך, אז השאלה היא, האם זה הראשון שאנחנו מתעדים להגיע לשם? להבין? עכשיו את שואלת שאלה אחרת, את שואלת האם מה שהם חווים זה הראשון? שאני חווה? לא, גם אם תחווי את זה לא הראשון עדיין. גם כשאתה חווה שאתה הראשון, אתה עדיין לא הראשון. אתה עדיין לא חווה שאתה הראשון. אני אגיד למה, אני אגיד. פה כתוב למה, למעלה. אני אגיד לי למה. כי כל עוד אתה חווה אתה לא ראשון, ברגע שאתה לא תחווה אז אתה לא... כלומר, עצם זה שאתה חווה זה אומר שיש חווה ויש משהו אחר. יש שניים לפחות. כל עוד יש שניים, זה לא. את לא יכולה להרגיש משהו. אם את תרגישי משהו, זה אומר, זאת אומרת שאת מרגישה חוויית קיום. חוויית קיום והרגשה. וכל עוד יש לך את זה, זה אומר שאת עדיין לא נכלל. לא, אתה לא מרגיש קיום, זה משהו שאתה לא מרגיש את הקיום, זה משהו שאתה... זאת חוויה כזאת שכאילו אין קיום, זאת חוויה כאילו ריקה. אני יודע מה שאת אומרת, אני עשיתי דברים כאלה, זה היה חלל ריק, זה לא היה ריקה. זה היה, אני קיים, אני יודע שאני רוצה... אז מה את שואלת? מאוד פשוט. אני אתלצח את התשובה, אם הוא באמת לא חווה, אם הוא לא יודע שהוא קיים, ותוך כדי זה הוא גם יודע שהוא קיים, הוא גם יודע וגם לא יודע, אז הוא זה. כי אין שם ידיעה גם, אין משהו. אני אומר לך שזה לא זה, אבל אם זה זה, זה זה, אבל זה לא זה. אוקיי, מה כתוב בעמוד 173 למעלה? עכשיו, פה יש משהו חדש.
משהו כזה, בעמוד 173 למעלה, מה כתוב? כי מצד? כתוב, כי מצד אחד הכל זה כרצונו של אלוהים. אתה אומר, וואלה, הגעתי למסקנה שהכל זה כרצוני, נכון? בהנחה שאתה אלוהים, אז הכל זה כרצונו. אבל עדיין יש שאלה רצינית. אבל מה אחראי לרצונו של אלוהים? למה רצונו של אלוהים הוא ככה? אתה אומר, אבל למה אני כאלוהים רוצה את זה? מה הסיבה? נכון? זה מזכיר את אותם שאלות של התחתון. כי זה השורש שלהם. וגם רצונו של אלוהים לא יכול להיות כרצונו. עכשיו תראו משהו מעניין. מה כתוב? אז מה כתוב? כתוב שרצונו של אלוהים לא יכול להיות כרצונו. מה זאת אומרת רצונו של אלוהים לא יכול להיות כרצונו? זאת אומרת, רכז את זה, שים לב. אמרנו שאתה מגיע לחוויה שהכל זה רצונך. זאת אומרת, אני אלוהים, אני זה שחולם את החלום, וכל מה שקורה זה רצוני. אבל אז אתה מגלה שלא יכול להיות שרצונך הוא רצונך. למה לא יכול להיות שרצונך הוא רצונך? יש פה מורכבות קצת, שאותה אלוהים מבין יותר טוב, אבל אף פרק גם אתה יכול להבין את זה. מה הוא כתוב? כי ההוויה של אלוהים קיומה מחויב. אבל הרצון והתודעה העצמית של אלוהים קיומם לא מחויב. נכון, כי פה כבר נכנס נפרדות. למה? כי ההוויה היא אחת, ורק ישות אחת קיומה מחויב. ומאחר שקיומו של רצון הוא לא מחויב, אם כן למה הוא קיים, זאת אומרת ככה. רק דבר אחד חייב להיות קיים. לא יכול להיות ששני דברים. במציאות שלנו יש רק דבר אחד שחייב להיות קיים. מה הוא? לא משנה עכשיו. אבל בעיקרון, במציאות שלנו, יש רק דבר אחד שחייב שהוא יהיה קיים. לא יכול להיות ששני דברים חייבים להיות קיימים. למה לא יכול להיות ששני דברים חייבים להיות קיימים? כי אם שני דברים קיימים, אז הם תמיד חלק עם משהו אחר, שהוא ההוויה שלהם. שהוא הראשון. זאת אומרת שהמצוי הראשון הוא אחד. אז אם הוא אחד, לא שייך שיהיה בו רצון, או תודעה, או רגש, או משהו. אם הוא אחד, אם באחד, עוד אין לנו פיצול. עכשיו, כשאתה אומר, אתה אומר, אני גיליתי שאני המציאות ואני רוצה. זה שאתה קיים כמציאות, נגיד שאתה המציאות, נגיד שבן אדם אומר, אני המציאות. עכשיו, זה שאתה קיים כמציאות, זה מחויב, כי אתה המציאות. המציאות חייבת להיות קיימת. אבל זה שאתה כמציאות רוצה משהו, זה לא מחויב. זה שאתה כמציאות יודע שאתה המציאות, גם זה לא מחויב. זאת אומרת, הקיום של המציאות רק הוא, כל דבר הרי שהוא ענה לי קודם, אמרתי לו, זה מחויב? זה לא מחויב? אז למה זה ככה? לא מחויב? אז למה זה ככה? אותו דבר פה. אתה מגלה שאתה אלוהים, אז אתה אומר לעצמך, אוקיי, גיליתי שאני אלוהים, זה אומר שאני תמיד חייב להיות קיים. לא יכול להתאבל. לא יכול, אין, נדפק. למרות שיש פרק בספר שמדבר על ההתאבדות של אלוהים. וואלה. וואלה.